צהריים טובים, נמשיך לנתח בתים מהפואמה עותר עולמר של שוטה רוסטבלי. אנחנו מגיעים לפרק מ"ז, סיפור שפייתה של נסטן, המסופר על ידי פטמן לאבטנדיל. למעשה נסטן סיפרה לאבטנדיל את העובדה ש... פטמן סיפרה לאבטנדיל את העובדה שנסטן דרג'אן הגיע לגולנשארו, כן, עיר המסחר שבה פטמן מתגוררת, ושם היא שמרה על זכות השתיקה במשך מספר חודשים, אולי אפילו שנה, לא הוציאה מילה מפיה עד שהיא ברחה, בגלל ש... מלך הימים מליק סורחב בעצם מתכוון לחתן אותה עם הבן שלו, כן, לאותה בעיה נסטן סבלה גם, כן, בארץ קשף עצמה, ששם סיבת השביעה שלה הייתה כדי לחתן אותה עם האחיין של דולרדוכט, שהייתה אז מלכת ארץ קשף. היא בעצם ירשה את אחיה שמת, כן, והיא התכוונה לחתן את נסטן דרג'אן עם רוסן, האחיין שלה, הבן של אח שלה שהיה המלך של ארץ קשף ונפטר. אותו רוסן, היא רצתה לחתן אותו עם נסטן, והיא כמובן התנגדה גם לזה, וזאת בעצם סיבת השביעה שלה בארץ קשף, ויותר נכון הסיבה שהיא הוחזקה בראשו של המגדל הגבוה, מכיוון שדולרדוק יצא לאיזה מסע כלשהו ו... היא רצתה לשמור את נסטן שלא תברח, שלא יזיקו לה, וכשהיא הייתה כאשר היא בעצם תחזור מהמשימה שלה בחוץ לארץ, היא התכוונה לחתן את רוסן, האחיין שלה, עם נסטן, כן, לכן היא שמרה עליה בראשו של המגדל הגבוה 24 שעות ביממה, כן, ובעצם, כן, החטיפה הראשונה לעומת זאת שם לא רצו לחתן אותה, יותר מעניין של כופר על ידי ההודים עצמם היא נחטפה, אולי משום אותו רצון לקבל כופר בעדה, כן, אבל אפשר לראות שבאמת נסטן הייתה בחורה מאוד יפה ונאה וחכמה, וכולם רצו לחתן אותה עם הבן שלהם, או דולרדוך רצה לחתן אותה עם האחיין שלה, כן. בכל מקרה היא סבלה, כן, כי דברים היו אמורים לעשות בניגוד לרצונה, ולכן בוודאי היא סבלה סבל מאוד גדול, כן. אז באמת הפרק הזה ממזיין דבר שביעת נסטן דרג'אן שמסופר על ידי פטמן באוזני אבטנדיל, כן, פה בעצם הבית הספציפי הזה, 1241, הוא באמת עוסק בעובדה שאותה דולרדוכט, שהיא בעצמה מכשפה והיא מלכת ארץ קשף, יצאה למשימה מטעם המדינה, מטעם מדינת ארץ קשף, ו... כאמור, היא
שמרה על נסתם, כן, על ידי מאבטחים, 24 שעות ביממה, כאשר נסתם הייתה בראשו של המגדל הגבוה, שהייתה רק כניסה יחידה לאותו מגדל דרך המנערה, כן, וזה בעצם, הבית בעצם עושה בסיפור הזה שאותה דולרדוך, שהייתה מלכת הארץ קשב בפועל, כן, יצא למשימה, וכעת היא לקחה איתה את כל אלה שמיומנים בכישוף, לדרך, כן, כיוון שמסוכנת היא הדרך, אויביה מוכנים למלחמה, ובגלל זה הייתה צריכה בעצם אנשים שמיומנים בכישוף, כולם היו מחשבים, אבל פה היו צריך אנשים שממש מיומנים בכישוף, כדי שיגרינו עליה מפני אויביה בדרך המסוכנת. כן, בארץ קשף היא השאירה בבית את כל האבירים האמיצים שלה, כן, כדי להגן על ארצה מפני אויבים שלה. כן, זאת אומרת, כל האבירים האמיצים נשארו בארץ קשף כדי להגן על ארצה מפני אויבי ארץ קשף. כן, השואה הביאית היא תתעכב, אבל מעט מאוד זמן עבר. כן, קיצור, הבית נקרא אותו שוב פעם. היא לקחה איתה את כל אלה, היא דולרדוכט, המחשפה שהיא מלכת ארץ קשף בפועל שירשה את אחיה שנפטר בפתאומיות, אז דולרדוכט לקחה איתה את כל אלה שמיומנים בכישוף, כיוון שמסוכנת היא הדרך, אויביה מוכנים למלחמה, כן, ולכן צריך אלה שמיומנים בכישוף שיגנו עליה, ועליהם, כן, היא דולרדוכט השאירה בבית את כל האבירים האמיצים שלה כדי להגן על ארצה מפני אויבים. היא תתעכב, אבל מעט מאוד זמן עבר. כן. ואז, כלומר, כשתחזור מהמשימה שלה, היא אמורה הייתה לחתן את מסטנדרג'אן עם רוסן, האחיין שלה. כן. שוב פעם אני אחזור על הבית, היא בסוגריים דולרדוכט לקחה איתה את כל אלה המיומנים בכישוף. שתיים, כיוון שמסוכנת היא הדרך, אויביה מוכנים למלחמה. שלוש, היא השאירה בבית את כל האבירים האמיצים שלה כדי להגן על ארצה מפני אויבים. ארבע, היא תתעכב, אבל מעט מאוד זמן עבר. כן, אז אנחנו בעצם נסכם את הברייט הזה באופן מהותי. לדעתי כן אפשר לסכם את הבית בשורה אחת, מה שנאמר, תמצית מה שנאמר בבית הזה, כן, דולרדוכט לקחה איתה את כל המיומנים בכישוף, בגלל הסכנות שבדרך. אלא שאני אומר שלקחה איתה את כל המיומנים בכישוף, אוטומטית יוצא שאלה שהם אבירים ומומחים למלחמה נשארו בארץ קשר כדי להגן עליה, ולכן אין צורך, זה מיותר. כן. בקיצור, סיכום הבית בשורה אחת, דולרדוכט לקחה איתה את כל המיומנים בכישוף בגלל הסכנות שבדרך,
כיוון שהוא הבין שזה בית שלם, קצב העלילה הוא איתי, המבנה של הבית אמור להיות 5-3-5-3 וחריזה על 3 עברות. כן. עכשיו נגיע לתרגום לאנגלית של הבית הזה. She, בסוגריים, דולרדוכט, took with her all those skilled in sorcery. כן, כל אלה ש... לקחה איתה את כל אלה שמיומנים בכישוף. For perilous is the road. Her foes are ready for the fray. כן. למה היא לקחה איתה את המיומנים בכישוף? למה? כי הדרך היא מסוכנת. ואויביה מוכנים למלחמה. She has left at home all her bravest knights. ובבית, בארץ קשף, היא השאירה את כל האבירים האמיצים כדי שיגנו על, על המולדת. בארץ קשף. She will tarry, but little time has already passed. היא אומנם תתעכב במשימה שלה בחול, אבל בינתיים רק זמן מעט עבר, זה באמת לא רלוונטי, בגלל שזה מיותר. לכן אמרתי, את הבית אפשר לסכם בשורה אחת, דולרדוכט לקחה איתה את כל המיומנים בכישוף בגלל הסכנות שבדרך. שוב פעם הבית באנגלית. שי דולרדוכט took with her all those skilled in sorcery. For perilous is the road. Her foes are ready for the prey. Shuka. For perilous is the road. Her foes are ready for the fray. Okay. אויביה מוכנים למלחמה. She has left at home all her bravest knights. She will tarry, but little time has already passed. כאמור, כל הבית בשורה אחת, לסכם, דולרדוכט לקחה איתה את כל המיומנים בכישוף בגלל הסכנות שבדרך, לכן כמובן שהוא יודע שזה בית שלם, קצב העלילה הוא איטי. כן, הוא אמור לחרוז על 3 עברות, והמבנה אמור להיות 5-3-5-3. אם אכן הקצב פה הוא איטי, אז יצא לנו שעבור אחרי 24 בתים שעברנו עליהם רק לאחרונה, כן, 10 בתים הם בקצב איטי, 12 בקצב מהיר ו-2 יוצאים מן הכלל, כך שמבחינת האחוז היוצאים מן הכלל, וזה מה שחשוב, אנחנו מקבלים בעצם 8.33%. יוצאים מן הכלל, די סביר. כן. עכשיו אנחנו נעבור לשפה הגיאורגית כדי לקרוא קודם, לתרגל את השפה ובאמת לבדוק את המבנה ומספר עברות שלם הוא חורז. אובלי, צ'ונדנלי, זנביסה, מסטנה, צאורטניה, כל אלה שמומחים לכישוף היא לקחה איתה לדרך מחוץ לארץ. מיטרומק זאה סאצ'ירואה טבני סאומרת זניה. כן, למה? מכיוון שהאויבים מוכנים למלחמה בדרך מסוכנת, אז זה הייתה שפת המחשבים שיגנו עליה. קווה טאופריה מוכמה בי
וינצה אופרו קולובניה. ובארץ קשף היא השאירה את כל האבירים האמיצים כדי שיגנו על הארץ מפני אויבים. דייר אובנה ביס עשו לה ג'בת שותה היא חניה, זאת אומרת היא תתעכב, דייר אובנה ביס, כן, היא יצאה, אבל בינתיים עבר מעט זמן. דייר אובנה ביס עשו לה ג'בת שותה היא חניה, עבר מעט מאוד זמן. כאמור, כל הבית ניתן לסכם בשורה אחת, שולרדוך לקחה איתה את כל המיומנים בקישוף בגלל המסוכנות שבדרך, בגלל הסכנות שבדרך, כן, קצר פה איתי, כיוון שהוא הרגיש את זה בית שלם, לכן הוא אמור לחוז על שלוש עברות, והמבנה אמור להיות 5-3-5-3. נבדוק עכשיו על כמה עברות יש חריזה. אובלים צודנלי זנה ביסה מסטנה צאוטניה אניה איבאה מתרום גזה סצ'ירואה תבני סאומרת זניה אניה. עוד הפעם קווה דאוקוריה מוכמה בי ונצאו פרו קולובניה. עוד הפעם עניה אי ואה תאיקוב נביס תעשרו לה ג'בת צוטאי חניה. עוד הפעם עניה, אז העברות זה עניה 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 ועניה, התנועות אי ואה, חריזה על שלוש עברות. נבדוק את המבנה של העברות בכל שורה ושורה. אובלי צודנלי זנביסה מסטנה צאוטניה אובלי זה שניים, צודנלי זה עוד שלוש, סך הכל חמש, זנביסה זה שלוש, מסטנה צאו מס אחד, טענה עוד שניים שלוש, צאו עוד שניים חמש, תניה זה 3-5-3-5-3, מתרומק זה סאצ'ירואה תבני סאומרת זניה. עכשיו אם נבדוק פה, כן, אני יכול להגיד שבאמת מתרומק זה, מת זה 1, רומה זה עוד 2 וגזה זה עוד 1, סך הכל זה 4, כן, וסאצ'ירואה זה גם 4, ויש פסיק בין העברה השמינית לתשיעית, אבל פה תהיה לנו בעיה. למה? כי תבני זה 2 וסאום רד זה 3, אז החצי השני לא מסתדר. עכשיו אם נלך על 5-3-5-3, מתרומק זה סאץ' מית זה 1, רומה עוד 2, 3, גזה זה עוד 1, 4 וסאץ' עוד 1, 5. היא רואה זה 3, יש לנו 5, 3, פתחת בין הבא השמינית התשיעית, כן, אז על 4, 4, 4, 4 החצי השני לא הסתדר, על 5, 3 החצי הראשון לא מסתדר. בואו נבדוק את החצי השני. תבני סאומרת, תבני 2, סאומרת עוד 3 זה 5, כן? ומזניה זה 3, זאת אומרת, ה-5, 3, 5, 3 מסתדר על החצי השני. ה-4, 4, 4, 4 מסתדר על החצי הראשון. אבל יש לי, עכשיו אני אראה לכם שיש לי עוד
שלוש שורות שמתאימות לחמש שלוש חמש שלוש, ולכן אנחנו הולכים אחרי הרוב ואת הבית הזה שהוא ניטרלי, שיכול להיות גם שלוש, גם חמש שלוש, חמש שלוש וגם ארבע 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 ארבע, אנחנו נייחס את זה לחמש שלוש חמש שלוש כי הולכים אחר הרוב. כווה דאוגריה מוכמה בי וינצ'ו פרו גולובניה. כווה זה אחד דאוגריה עוד ארבע חמש, מוכמה בי זה שלוש, התנחת בנעבר השמית לצ'ית הפסיק, וינץ זה אחד, ופרו עוד שניים זה שלוש, גולו עוד שניים חמש, כן, ואניה שלוש, חמש שלוש חמש שלוש, אם כן, המבנה הוא חמש שלוש חמש שלוש, חריזה על שלוש עברות, אניה, אניה, אניה ואניה, התנועות זה אה, אי ואה, קצב העלילה הוא איתי, ניתן היה לסכם את הבית בשורה אחת, דולרדוך לקחה איתה את כל המיומנים בכישוף בגלל הסכנות שבדרך, כיוון שהוא הקדיש שזה בית שלם, הקצב הוא איתי, לכן אכן הוא חרז על שלוש עברות והמבנה הוא אכן 5-3-5-3, מה שמתאים לדבלי שיירי, שיירי נמוך. אם כן, נעשה שוב פעם סיכום. אחרי 24 בתים שעברנו עליהם רק לאחרונה, 10 בתים הם בקצב איטי, זה הבית העשירי, 5-3-5-3, 12 בקצב מהיר, 4-4-4-4, 2 יוצאים מן הכלל, בסך הכל 24 בתים, זאת אומרת 8% ועוד שליש האחוז, כן, 8.33% מהבתים הם יוצאים מן הכלל, כן, בחשבון הסופי של הכל, מה שעברנו ממש כשמתורד, עברנו על כ-200 בתים, ושם באמת 12 יוצאים מן הכלל, אבל הבעיה היא שזה עדיין לא משקף את הכל, כן, כן, אנחנו רואים שהפער בין הקצב המהיר לקצב האיטי הצטמצם ב-12-10, כן, ויש לנו מתוך 24 בתים רק 2 יוצאים מהכלל, שזה כ-8.33%, כן, ולכן אני בהחלט חושב שהיוצאים מן הכלל מעידים על הכלל עצמו, כן, וזה אנחנו עכשיו נצא להפסקה, נמשיך עוד מעט, תודה רבה ושלום.